יותר ויותר חברות תעופה חוזרות לפעול בישראל, אבל בדרך חלקן גם דוחות את ההגעה, מבטלות, למרות שישראלים רבים כבר קנו כרטיסים. בעקבות המלחמה והחוסר ודאות, יש הרבה פניות בגין ביטולים משני הצדדים. צד אחד החברות תעופה שמבטלות טיסות או בכלל מפסיקות לטוס לארץ ומהארץ, והדבר השני זה אנשים שמבטלים בגלל שהם משנים תוכניות בעקבות המלחמה. חשוב לדעת, טיסות שמבוטלות או נדחות בימים האלה משאירות בחלק מהמקרים את מי שרכשו כרטיסים ללא יכולת לקבל החזר או טיסה חלופית. לפי חוק שירותי תעופה, שגם נקרא חוק טיבי, מגיע לנו, בלי קשר למלחמה, גם כן החזרים. בעצם התמורה של הטיסה, מגיע לנו החזר בגין התמורה. והדבר השני זה פיצוי על פי חוק, שזה תלוי במרחק של הטיסה, שזה נע בין 1,000 שקל לכ-3,000 שקלים. אומנם חלק מהחברות הגמישו את התנאים, אבל עדיין רבים נופלים בין הכיסאות. רכשתי שני כרטיסי טיסה לליסבון דרך אידרימס. זה לא פעם ראשונה, ובחברת תעופה אייר פורטוגל, אחרי השביעי לאוקטובר, שלחו לי מיילים, גם אידרימס וגם אייר פורטוגל, שמבטלים לי את הטיסה, מה אני רוצה, זיכוי או את הכסף, ביקשתי את הכסף, ומאז אני במרדפים. אידרימס טוענים שחברת אייר פורטוגל אחראים על הכסף, ואייר פורטוגל אומרים לא קני דרכנו, אידרימס אחראי על הכסף. אם טיסתכם בוטלה, שינתה תאריך או נדחתה ביותר משמונה שעות, פחות משבועיים לפני מועד ההמראה, מגיע לכם פיצוי כספי. אם חברת התעופה מוכיחה ומראה שהביטול או העיכוב נעשה בגלל סיבות שלא היו תלויות בה והיא לא יכולה לצפות אותם, לכאורה המלחמה, אז לכאורה אנחנו בעצם לא זכאים לפיצוי הסטטוטורי, אנחנו כן זכאים להחזר של התמורה, של הכרטיס טיסה, ולשירותי סיוע. עכשיו, חשוב להבין שככל שהמלחמה מתארכת, יש כאן מצב שאנחנו צריכים לחיות לצד המלחמה. ולכן, עכשיו, לבוא ולהגיד מבחינת החברת תעופה, שהביטול של הטיסה או הדחייה היה כתוצאה מהמלחמה, זה כבר פחות תופס. אם חברת התעופה מתחמקת מלשלם לכם על טיסה שבוטלה, כדאי להגיש תביעה קטנה. לרוב הם יתפשרו וישלמו עוד הרבה לפני הדיון. כרגע לקחתי עורך דין וזה, ופשוט נגיש תביעה. כמובן שבליווי של ריביות וכל מה שצריך, פשוט אסור לוותר. עוד נקודה שחשוב לשים אליה לב במיוחד עכשיו, לא מומלץ לקנות כרטיסים מאתרים מתווכים ברשת. רבים מאיתנו עושים זאת כדי לחסוך לעתים כמה דולרים, אבל אם הטיסה נדחית או מתבטלת, פשוט לא יהיה לכם הרבה פעמים עם מי לדבר. בעיקר בימים של חוסר ודאות, בשגרת מלחמה כמו שאנחנו נמצאים, חברות התעופה מאפשרות במבצעים שונים לתת לנוסע סוג של ביטוח ביטול, ומאפשר לבטל את הטיסה ולקבל את מלוא הכסף חזרה. כל חברה יש לה את התנאים שלה. חשוב גם לזכור, אתרי אינטרנט זרים המוכרים כרטיסי טיסה ומלונות בחול לא כפופים לחוקי הגנת הצרכן בישראל, ופשוט יכולים לעשות מה שהם רוצים, אתם תישארו חסרי עונים. המתווכים האלה הם מערימים קשיים, יש לנו, אנחנו מכירים לא מעט מתווכים שנמצאים בכל מיני חברות בחול, בכל מיני ארצות בחול, וכתוצאה מזה מאוד קשה להתנהל מולם, הם לא מחזירים את הכסף. אז בתקופה הזאת שימו לב לאותיות הקטנות, יותר מתמיד, הן עשויות לחסוך לכם הרבה מאוד כסף, אבל בעיקר כנראה הרבה עוגמת נפש.